יומד אף יוד א', שורה שישית מלמעלה. תונו רבונון, כיוון שהזכרנו פה את הנושא של שערים ומזוזו, אז נכנסים לסוגיה של מזוזו. בשעריך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אחד שערי בתים, אחד שערי חצרות, ואחד שערי מדינות. מדינות כאלה שמוקפות בהרים ויערות, וכל היציאה זה רק דרך שער. ואחד שערי עיירות, יש בהם חובת מצווה על המקום, משום שנאמר וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אמר לו אביי לרב ספרי, אנה הבולה דמחי דמחוי זה, מיתיים אלו עבדו להו רבון המזוזו. במחוי זה, היה בפתח העיר בניין גדול של בית האסורים. על מה הוא היה עומד? בנו לו כאלה, כמו כיפות, כמו קשתות כאלה, שיחזיקו טוב את הבניין מעל. נמצא שהבניין היה כביכול בקומה שנייה, ובתוך מתחת לבניין, בין הקשתות, היו אנשים נכנסים ויוצאים אל העיר. אז הוא שואל אותו, למתם אלו עבדנו רבונו מזוזה? אמר לי, ענהו, לא נעשו בשביל פתח, הם נעשו חיזוק לאקרא לקובה, הוא דאבידה, אקרא זה מבצר, והבניין הזה קראו לו קובה. אמר לו, אוקיי, ואקרא לקובה גופות עם בוהם מזוזה, כי הרי יש שם דירה לשומר, דאויז בה דירה לשומר בית האסורים, דתניה, בית הכנסת שיש בו בית דירה לחזן הכנסת, חייבת במזוזה, כי זה הופך את המקום למקום מגורים. אלו אמר אביי, הסיבה שלא שמים שם מזוזה משום סקונו. איזה סקונו? דתניה. מזוזת יחיד נבדקת פעמיים בשבוע. זאת אומרת פעמיים בשבע שנים, כל 3.5 שנים. מה הוא בודק? צריך לבדוק שהיא לא נרכבה או נגנבה. ושל רבים, פעמיים ביובל, פעם ב-25 שנה. ואומר רב יהודה, מעשה בארטבין אחד. או שככה היה שמו, או שזה שם האומנות הזאת. שהיה בודק מזוזות בשוק העליון של ציפורי. ומצאו כסדור אחד, איזה מין פקיד כזה. ונתן ממנו קנס 1,000 זוז. אז זה סקונה, מקום שאפשר לקבל על זה קנס, לא חייבים לבדוק ולא שמים בכלל מזוזה, אם מפחדים שהמלך יקנוס על זה ששמו. שואלת הגמרא, איך אותו אחד, איך אותו ארטבין אחד נקנס? ואומר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אין ניזוקי. עונה הגמרא, איך לקביע איזה קשיינה, איפה שמצאו יזק אפילו שלוחי מצווה צריכים להיזהר. דכתיב, ויאמר שמואל, שהקדוש ברוך הוא שלח אותו למשוח את דוד. אז ויאמר שמואל, איך אלך? ושמע שאול ברגני, זה קביע איזה איקה. ויאמר השם, מגלת בקר תיקח בידיך, ואמרת לזבוח על השם באתי. בכל אופן רואים משם, שאיך לשכח איזה איקה, קביע איזה איקה שיים. תונה רב כהנה, כמי דרב יהודה. בית התבן, מחסן של תבן, ובית הבקר, ובית העצים, ובית האוצרות, פטורים מן המזוזה, מפני שאנשים נאותות בהן. ככה לשון הברייתא. ומה עם נאותות? רוחצות. זאת אומרת, משמע שבגלל שאנשים רגילות להתרחץ, אז זה מגונה לשים שם מזוזה. אמר לו רב יהודו, ככה אתה לומד פשט? אז מה יוצא? טעם עד הרוחצות? הוסטומה, אם הם לא היו רוחצות שם, חייבים? איך אתה לומד כך? ואותן ירפת בקר הפטורה מן המזוזה. משמע שלא בגלל שנשים רוחצות שם, זה לא דירה. אלא מה הן נאותות בברייתא שקראת קודם? מתקדשות, מתקשטות. ואחי קטני, אף על פי שאנשים מתקשטות בהם, אז הייתי חושב שזה יהפוך את המקום למקום חשוב, אף על פי כי פטורים. סכם רגע. אף כאן ללמד שסתם בית התבן ובית הבקר פטור.
סליחה, סתם בית הטבע לבית הבקר חייב עם מזוזה. רק בגלל שנשים עושות שם מעשה גנאי, מתרחצות שם, והן עומדות ערומות, זה לא יפה לשים שם מזוזה. אבל אילולי זה, זה היה חייב. רבי לסובר להפך. סתם בית הטבע ובית הבקר ובית העצים, פטור. הייתי חושב שכיוון שהן מתקשטות שם, אז זה הופך את זה למקום חשוב, כמה שמלון שלו. מכוח מה רבי יהודה חלק? מכוח הברייתא. אמר לו רב כאן, מה אתה אומר עכשיו? ושאנשים מתקשטות בהן פטורים? ואותניה, רפת בקה פטורה מן המזוזה, ושאנשים מתקשטות בה חייבת מזוזה, במזוזה. זה שהן מתקשטות, זה הופך את זה כן למקום חשוב. אלא מה יסדכו למימר? מתקשטות, זה מחלוקת תנאי, כפי שנראה לכמעט, לדידינמה, סתומה, אני אתרץ שזה תנאי. דתניה, הפסוק כתוב, המזוזות ביתך, ביתך, ביתך מיוחד לך, פרט לבית התבן ולבית הבקר, לבית היציר, לבית האוצרות שפטורים מן המזוזה, ויש מחייבים. אז הנה, יש לך כאן בברייתא המחלוקת. ממשיכה הברייתא ואומרת, באמת אמרו, בית הכיסא ובית הבורסקי, זה בית כזה שעושים בו, מעבדים שם אורות, ובית המרחץ ובית התבילה, ושאנשים נאותות בהם פטורים מן המזוזה. איך נסביר את הברייתא הזאת? רב כהנא מתרץ לטעמי, ורב יהודה מתרץ לטעמי. רב כהנא יסביר לפי שיטתו, שמה העיקרון? עוד פעם, רב כהנא סובר שסתם בית התבן ובית הבקר חייב במזוזה. הוא יגיד כך, ביתך, ביתך מיוחד לך, פרט לבית התבן ולבית הבקר ולבית העצים ולבית האוצרות שפטורים מן המזוזה בסתם. אז התנא הזה סובר שסתם פטור. וזה גם הברייתא שרבי יהודה הביא לו למעלה, שרפת בקה פטורה מן המזוזה. ויש שמחייבים בסתם. וזה הברייתא שרב כהנא הביא. שיש ויכוח תנאי מה הדין, סתם רפס בוקר, סתם מחסן. באמת אמרו בית הכיסא ובית הבורסקי ובית המרחץ ובית התפילה. ושאנשים נאותות בהם. מה הן נאותות? רוחצות. פטורים מן המזוזה, זה כולם נודעים שזה פטור. טוב, שאת הגמרא יחי שנוטות זה מרחץ, היינו מרחץ, מה ההבדל בין בית המרחץ למקום שאנשים נוטות? עולה הגמרא, השמועין המרחץ זה רבים, והשמועין המרחץ זה יחיד. בית המרחץ זה בית מרחץ ציבורי. מה החידוש? שר כדעת תוכמין המרחץ זה רבים, זה נפיש זוהמה, יהיו פטור. אבל מרחץ זה יחיד, זה לא נפיש זוהמה, הם אלי חייב במזוזה, כלומר שמלון שהוא גם פטור. אז זה רב כהנא. ורבי יהודה מתרץ לטעמי, אחי קטן. ביתך, ביתך, מיוחד לך פרט לבית התבן, לבית הבקר, בית העצים, בית האוצרות, שפטורים מן המזוזה, אפילו אם יש שם המצב שאנשים מתקשטות שם. זה לא הופך את זה למקום דירה, וזה נשאר פטור. ויש מחייבים דווקא בתנאי שמתקשטות. אבל סתם, דברי הכל פטור. באמת אמרו, בית הכיסא, בית הפורסקי, בית המחץ, זה בית התפילה. אף על פי שאנשים מתקשטות בהם, תורים מן המזוזה פני שום, שום דנפיש זוהמי. ולרב יהודה, סתומה, דברי הכל פוטו. כך יצאנו. שכל התנאים מסכימים שבית הטבל ובית הבקר ובית העצים, סתם ודאי פטו. ותניה, בשעריך, אחד, שערי בתים ואחד שערי חצרות ואחד שערי מדינות ואחד שערי עיירות ורפת ולולין ומטבן ואוצות יין ואוצות שמן חייבים במזוזה. יכול שאני מרווה אף בית שער אכסדרה ומאופסת. תלמוד לומר בית, מה הבית מיוחד לדירה? יצאו אלו בית שער, זה מקום שעושים בשער, כולם עוברים שם, זה עשוי למעבר. וגם אכסדרה זה מקום שעשוי למעבר, ומרפסת זה מרפסת כזאת שדרכה נכנסים אל הבתים. אז יצאו אלו שאין מיוחדים לדירה. יכול שאני מרבה אף בית הכיסא או בית הבורסקי או בית המרחץ או בית התפילה, תמוד לו מהבית. מהבית עשוי לכבוד, אף כל עשוי לכבוד. יצאו הבית המרחץ והכיסא והבורסקי שאין עשויים לכבוד. יכול שאני מרבה אף את הרב הבית והלשכות והזרות, תמוד למה הבית.
מה הבית שהוא חול, אף כל שהוא חול. יצאו אלו שהם קודש, אז רואים כאן טעם מפורש שסובר שסתם בית התבן, בית הבקר, בית העצים וכל זה, רפת לולי, חיה במזוזה, טיובת, יש לי פה קושיה על רב יהודה. עכשיו, דרך אגב, ראינו כאן שבית שער פטור ממזוזה. ככה אמרה כאן הברייתא. ותוספות שואלים שלמדנו מפורש במסכת מנחות, מסכת סוכה, שבית שער חייב במזוזה. אז תוספות אומרים שתי תירוצים. תירוץ אחד אומרים התוספות, הברייתא שלנו מדברת מדאורייתא. אבל מדרבנן בית שער חייב במזוזה. תירוץ שני אומר התוספות, שבית שער רגיל חייב במזוזה. אבל בית שער של אכסדרה, בית שער של מרפסת, הוא פטור ממזוזה. והריב תראית שהבית שער ששם כתוב שהוא חייב, מדובר שהוא פתוח ישירות לבית. טוב. טונה רב שמואל בר יהודה קמי דרובה. שישה שערים פטורים מן המזוזה. בואו נתחיל לספור. בית התבן, ובית הבקר, ובית העצים, ובית האוצרות, ושער המדי, שער המדי במדי היו עושים קשתות, שער כמו קשת, שהוא לא, אין לו מזוזות ישרות ועל זה משקוף, אלא כל כולו מלמטה מתעגל. ושער שאינו מקורה, שתי עמודים מהצד ולמעלה אין שום משקוף, הוא לא מקורה בכלל, פתוח. ושער שאינו גבוה יוד, זה לא שער. נו, מה הוא פתח ואמר? שישה שערים. וכמה הוא מנה? שבעה. אמר לו, פתחת בשישה וסלקת בשבעה? אמר לו, שער המדי זה מחלוקת תנאים, תנאי. דתניא, כיפה. פתח בצורה של כיפה. רב מאיר מחייב, במזוזה וחכמים פותרים. ושבין שאם יש ברגלה עשרה, אם יש לה מזוזות ישרות עשרה טפחים גובה, לפני שהיא מתעגלת, שחייבת במזוזה. מה הפשט? אומר אביי, אביי בא ומסביר בפירוט מתי נחלקו ומתי לא. דיקול העלמה, גבוהה יוד, אם יש הפתח גובה יוד, ואין ברגלה ג', אין לה רגל ישרה של ג' טפחים, אלא מיד בתחילת ההתעגלות, בתחילת הגובה, היא כבר מתעגלת, הקשת הזאת, ולאו כלום, לא חייב במזוזה. הנה, יש ברגלה ג' של משקוף ישר, אבל כל הגובה של השער אין גובה י', אז גם כן ולאו כלום. כולם מסכימים שפטורה ממזוזה. לא נחלקו, אלא בגבוהה י'. יש לך בתוך החלל של הגובה 10 טפחים, ויש ברגלה ג' טפחים ישרים, ברוחב של 400 ויהן ברוחבה דלת. מה פירוש? אתה מתחיל גובה של ג' טפחים ועדיין הפתח רחב 400, אחרי ג' טפחים הוא מתחיל להתעגל, ואז כשהוא מתחיל להתעגל הוא נכנס אל תוך הרוחב של 4 טפחים, שהרוחב מצטמצם, הוא כבר לא 4 טפחים, אבל יש לו גובה של 10 טפחים. ולא רק זה, ויש בה לחוק לשלימה לארבע. לא מדובר בשער שעשו בנו שער, לא, יש קיר שלם ובתוך הקיר יש שער. זאת אומרת, זה נקרא שיש מקום לחקוק בקיר, כאילו כל גובה 10 טפחים רחב 4. שם נחלקו רב מאיר סבר, חוקקים להשלים, מסתכלים כאילו הפתח הזה שמתחיל מלמטה ג' טפחים ברוחב 4, אפילו שאחר כך הוא מצטמצם, כאילו תחקוק אותו וכל הפתח נשלם עד הגובה של י' ברוחב ד'. ורבונו סברי לא אומרים דבר כזה, אין חוקקים להשלים. כרגע לא, אין לך פתח שכל כולו רחב ד', פטור ממזוזה. תונו רבונו, בית הכנסת הוא בית האישה, הוא בית השותפים, חייבת במזוזה. פשיטה, למה לא? מה הוא דתי מביתך ולא ביתה? ביתך ולא בתיהם של שותפים, קומה שמלו. נו, אז למה באמת? ואם אוכן אמה, תדרוש את הפסוק, ביתך ולא ביתה, ביתך ולא בית של שניים. אומר קרוא, למען ירבו ימיכם ימי בניכם.
הסיבה של המזוזה זה בשביל אריכות ימים. אז מה תגיד? הנה באו חיה והנה לא באו חיה. אישה ושותפים לא צריכים לחיות. אלא ביתך למלא, מה דורשים? כדר עובד, עומר עובד, ביתך תדרוש דרך ביתך. איך בן אדם הולך? וכי יקר אין ישקרי די ימין יקר בראשה. אז אם כן, צריך לשים את המזוזה בצד ימין של זה שנכנס. תניה אידך. בית הכנסת ובית השותפים ובית האישה מתאמים בנגויים. זה נקרא בית לנגויים. פשיטה, מה זה לא בית? מה הוא לתי מעובה אשר לא הבית? אז תדרוש לא ולא לה, לא ולא להן. קומה שמה לא. שזה כן בית. ואם אוכן אמה? אמר קרו בבית ארץ אחוזתכם. אפילו שותפים, אפילו אישה, יש לה אחוזה. טוב, אלא לא למה לי. זה בא לדרוש. מי שיחד ביתו לא, מה פירוש? שאינו רוצה להשיל את כליו, ואומר שאין לו שכנים דופקים, יש לך להלוות איזה כלי, צלחת, קערה, כוס, אומר אין לי. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מפרסמו, שם לו נגע בבית, ואז כשמפנה את ביתו, הוא מוציא את כל הכלים החוצה, הקדוש ברוך הוא מפרסם, הנה יש לו, בקולם הוא אמר אין לו, כולם עכשיו רואים שיש לו. אבל דווקא לא פרט למשיל כליו לאחרים שאותו אין צורך להעניש, אז הוא לא יהיה לו נגע. עד כאן דף י' א'.